בוקר טוב לכולם, פאורפוינט חלק 3. היום אנחנו נדבר על שקופיות עם טקסט ועל כל מיני אפקטים שאפשר להוסיף, כל מיני הנפשות למיניהם. לפני שאני אתקדם לתרגיל מספר 16, תרגיל התייבשות, האם יש שאלות למישהו לגבי מה שעשינו בשבוע שעבר? אם אין שאלות, אז אנחנו נוכל לסמן פה את פאורפוינט בשולחן העבודה, כאן למעלה בשורה העליונה, בצבע אדום עם אות P כרגיל, ולוחצים על Enter. כאשר התוכנה נפתחת אנחנו רואים בצד ימין את הקבצים שעבדנו עליהם. אוקיי, כאן התוכנה עדיין לא סגרה אותם, זה כנראה קרה בגלל שעשינו יציאה לא מסודרת, והקבצים האלה עדיין פאורפוינט מנסה להציג לנו את זה שהוא שמר אותם בצורה אוטומטית. ניתן לראות את זה כאן בתוך סוגריים שרשום נשמר אוטומטית. אוקיי, ויש גם תאריך, אז אני יכול לחשוב אולי אני באמת עבדתי על הקבצים האלה ואולי אני כן צריך להמשיך לעבוד עליהם. אם לא, אנחנו יכולים ללחוץ על הלחצן סגור כאן למטה והסרגל הזה ייעלם. ברגע שאני סוגר סרגלים מיותרים, המסך העבודה הראשי שלי הולך וגדל. אוקיי, זה פרט חשוב, כי ברגע שאני מוסיף משהו, עוד איזה סרגל, הנה ככה לדוגמה, אז הדברים שאני עובד עליהם, דברים נעלמים. וברגע שאני מתחיל לעבוד על מסך העבודה, רצוי שהוא יהיה כמה שיותר גדול, במיוחד חברים, מי שעובד על מחשב נייד, המסך שם קטן וקשה מאוד לעבוד, אז אם עוד הסרגלים הנוספים נפתחים, אז בכלל קשה. אוקיי? ברמה העקרונית, כל העבודות של פאורפוינט, של וורד, עדיף לעשות על מסך רחב במשרד, ולא על מחשב נייד. אוקיי? כי במחשב נייד המסך הוא רק 15.5 אינץ', ואנחנו מפספסים שם פרטים חשובים, אנחנו לא רואים את העיצובים, אנחנו לא רואים שגיאות שאנחנו עושים במלל, אז לכן ההמלצה שלי זה, וכמובן העדפה זה לעבוד על מחשב עם מסך גדול. אוקיי? דרך אגב, גם מחשב נייד יכול להיות מחובר למסך גדול. לא בהכרח שעובדים עם מחשב נייד ומסתכלים במסך שלו. אפשר לעבוד עם מחשב נייד ולחבר אותו למסך חיצוני גדול. אוקיי, תרגיל מספר 16, תרגיל התייבשות. אוקיי, התרגיל מבוסס שם על כמה, והטריק שלו זה מספר תיבות טקסט שצריך לדעת למקם אותם במקומות הנכונים. תרגיל התייבשות הוא גם יהיה טוב לדיאנה כי הוא בנושא הבריאות, אוקיי, לגבי התייבשות של גוף האדם באקלים הישראלי בחום של הקיץ הישראלי. אוקיי, אז אנחנו, כדי לבטל כאן את התיבה העליונה, יש לסמן את התיבה על ידי הצבה של העכבר ולחיצה, ככה בצורה כזאת, אוקיי, על הקו, ומוחקים אותו כמובן בעזרת מקש Backspace או מקש Delete. אוקיי, לאחר מכן הולכים להוספה, אחרי זה הולכים לסמארט ארט, בוחרים סגנון של הכותרת, אני אבחר בסגנון, אוקיי, שקוף כזה עם פסים בפנים, מעלה את הכותרת כלפי מעלה על ידי גרירה של העכבר, כאשר אני מציב את חץ 4 כיווני אל הקו, מוחקים את מה שכתוב כאן ונרשום שזה תרגיל התייבשות. אוקיי? הכותרת הזאת שייכת לתרגיל מספר 16, חלק מכם עשיתם אותו בכיתה, חלק לא, אז מי שלא ראה את זה אף פעם בכיתה, תראו את זה עכשיו דרך זום. מתחת להתייבשות אמורה להגיע תיבת טקסט ראשונה, כאמור בתרגיל הזה יש 3 תיבות טקסט עצמאיות, כל אחת מהן אנחנו נעצב אותן בנפרד, בינתיים את התיבה הזאת אנחנו נזיז כלפי מטה. לוחצים על הקו, מושכים את זה קצת כלפי מטה כדי לפנות פה מקום לתיבה ראשונה, וכאן באמצע תהיה תיבה שנייה, הם במרחקים שונים מהקצה השקופית. אוקיי, בואו ננסה להיזכר איך הוספנו תיבות טקסט בתרגילים הקודמים. בגלל שאני אומר הוספנו, אז כנראה שזה נמצא בתוך לחצן הוספה. הולכים ללחצן הוספה, אוקיי, מחפשים עם העיניים איפה יש לחצן תיבת טקסט, מוצאים אותו כאן באמצע ולוחצים עליו. אוקיי? שימו לב שהעכבר שינה את צורתו לצורה של פלוס קטן כזה, זה פלוס עם פס. אוקיי? שזה רמז שכאן אנחנו עכשיו אמורים לצייר את תיבת הטקסט. לוחץ ומכין אזור שבו אני רוצה לכתוב. אוקיי? הטקסט פה הוא טקסט של 3 שורות. בואו נקליד אותו ביחד.
בואו נרד לשורה חדשה. חבר'ה, אם יש רעשים שמפריעים לכם, תגידו לי ואני אשתיק את המיקרופונים. אוקיי, עד כאן תיבת טקסט ראשונה. עכשיו אחרי שסיימנו להקליד אותה, אנחנו רק אמורים טיפה לסדר, לראות איך היא ביחס לכותרת. זה פחות או יותר דבר כזה. ואחרי שסיימנו את האזור טקסט עליון, אנחנו הולכים לאזור טקסט אמצעי, ובשביל זה אנחנו נביא עוד תיבת טקסט נוספת. כמובן גם זה אנחנו עושים דרך לחצן הוספה. כאמור חברים, כל הדברים שאנחנו מוסיפים, גם אם זה תמונה, גם אם זה סימן, גם אם זה תיבת טקסט, כל דבר שכתוב כאן, טבלה, אוקיי, תמונות מאינטרנט. אוקיי. אוקיי, עכשיו אתם אמורים לשמוע טוב. אם יהיו שאלות, תרשמו לי פשוט בוואטסאפ, אוקיי? וככה אתם לא שומעים אחד את השני, אתם שומעים רק אותי. עכשיו אנחנו הולכים להוסיף את התיבה השנייה. אמרתי שאנחנו הולכים להוספה, אחרי זה תיבת טקסט, וכמו שציירתי תיבה ראשונה, התיבה השנייה מגיעה לכאן, לאזור הזה. חשוב לציין שאחרי שאני מסיים לעבוד עם התיבה הראשונה, הקו החיצוני שהיה מסביב לתיבה הראשונה, הקו הזה נעלם, לא רואים אותו. הוא כן קיים שם, אבל תיבת טקסט יוצאת מהנחה שאנחנו לא צריכים את המלבן החיצוני הזה. לכן את המלבן, הקו המקווקו שאתם כרגע כן רואים, כשאני אסיים לטפל בתיבת טקסט השנייה, אתם לא תראו אותו. עכשיו אנחנו רושמים להמתיק את השתייה. נקודה. את מה שכתבתי עכשיו זה ידוע, כאשר שתייה מתוקה אז כמובן שותים יותר, אוקיי? שמתם לב שאני משתמש כאן בפסקאות האלה בנקודות. מי שיושב עכשיו ליד המחשב, תסתכלו על המקלדת, תראו יש שם כמה אפשרויות לשים נקודה. נקודה אחת נמצאת ממש ליד צד איקס סופית, באותו לחצן איפה שיש סימן שאלה. מי שיושב ליד המחשב תסתכלו. והנקודה השנייה נמצאת בצד ימין של המקלדת מתחת ללחצן 3. אז אפשר להשתמש באמצע כמו שאמרתי בסמוך לאנטר, זה מה שאנחנו עושים בדרך כלל, וגם אפשר להשתמש מתחת ללחצן 3. בואו נראה למה זה קפץ לנו כאן. אוקיי, הכל בסדר, אני לא רואה שמישהו מנסה להיכנס. מי שבמקרה יתנתק מהשיעור שלנו או יפספס בגלל שיש לו שם כל מיני דברים אחרים בבית, אז אחר כך אני אשתדל להעלות גם את הסרטון הזה בהמשך היום לאתר יוטיוב. אני עדיין לא רואה את כולכם נכנסים לשם, אז אני עושה את זה בשבילכם, אז כנסו ותראו את מה שפספסתם או את מה שאתם רוצים לחזור. אוקיי, פסקה שלישית. לוחצים פה באמצע ורושמים לא לשתות משקאות מוגזים. גם משקאות מוגזים לא כל כך עוזרים במקרה של צמא. אוקיי, והוא גורם גם לתחושה מטה של רוויה. מה עוד יש בתרגיל הזה? הפסקה האחרונה הזאת אנחנו דווקא כן רוצים לעשות לה קו לפי התרגיל. את התרגיל הזה כמובן אני אצלם לכם ואני אשלח לכם אותו לעשות בבית בסוף השיעור. כרגע אני רוצה למקד אתכם אל הקו הזה. תסתכלו כי בתרגיל הקו הזה כן קיים. עכשיו אם אני לוחץ בצד, הקו נעלם. אם אני חוזר, הקו חוזר. איך לחזק את הקו שנמצא כאן מסביב לפסקה שלישית? הולכים ללחצן שאחראי על צבע של קווים,
בוחרים צבע שחור, מחזקים את הצבע על ידי לחיצה, והצבע הזה נשאר. כלומר עכשיו כאן אתם רואים, אמנם אני כבר הלכתי, אבל אם אני עושה את הקו, בוחר, והולך אחר כך לפסקה אחרת, שימו לב שהקו נשאר והפסקה הזאת ממוסגרת. אוקיי? וזה מה שצריך לעשות. אני חוזר. היה מצב כזה, שלא היה קו. אבל אם אתם כן רוצים, צריך לסמן את הקווים, את הפסקה עצמה, וללחוץ על הלחצן שיודע לחזק את הקו וגם יכול לעשות לנו צבע עליו. אוקיי? בוודאי שאתם זוכרים שאפשר להיכנס גם לעובי, לטפל בעובי של קו על ידי בחירה של עובי. תראו איזה קו עבה עכשיו יוצא. אוקיי? וגם אפשר לצבוע את הקו בצבעים אחרים. לדוגמה עכשיו הקו יהיה בצבע אדום. אוקיי? אני מקווה שמי שבפלאפון עם מסך קטן גם מצליח לראות את מה שעשיתי. כאן בצד אנחנו אמורים עכשיו לצייר כמה בועות. איך אפשר לצייר בועה של מים בפאורפוינט? נתחיל להסתכל על צורות שקיימות אצלנו. וכמובן שניעזר בכלי של העתק הדבק. נעשה בועה אחת כמו שצריך, ואחר כך נשכפל אותה כמות לפי תרגיל בספר. נלך להוספה, אוקיי? אחר כך, אחרי שלחצנו על הוספה, הולכים לצורות. בצורות נמצא את הצורה של בועה. אמנם זה לא נראה כמו בועה, אבל אם אנחנו נסובב אותה, אז הצורה הזאת תקבל צורה של בועה. אוקיי? מציירים. תסתכלו על הצ'ופצ'יק הצהוב הזה, אנחנו כבר דיברנו על טרנספורמציה בכמה וכמה הזדמנויות. אם אנחנו מושכים את זה החוצה, ועכשיו אנחנו נסובב את זה, אז יש לנו פה טיפה של מים, טיפה של גשם. אוקיי? ואיך אנחנו נעשה מילוי בפנים? מילוי אנחנו עשינו דרך מילוי צורה, אחר כך מרקם, ויש לנו כאן מים. הנה תרגיל של התייבשות, ובדיוק הצלחנו לצייר צורה יפה של מים. חבר'ה, לא חייב שגם אצלכם בתרגיל הצורה הזאת תתקבל בצורה כזאת. אם תעשו גם ריבועים, וכן, ורק תציירו אותם, אני גם מקבל בשמחה גם את הניסיון העבודה כזה עם ריבועים או משולשים. כל אחד שיכין מה שבא לו שם, העיקר העבודה ולנסות ולתרגל כמה שיותר. נמקם את הבועה הזאת כאן. אוקיי, נקטין אותה קצת. ונשכפל. את השכפול אני עושה בעזרת מקלדת, אתם תעשו אותו בעזרת העתק הדבק. העתק הדבק זה נמצא כאן, לוחצים על העתק, ואחר כך הרבה פעמים על הדבק, ואתם תראו שיש לכם הרבה בועות. בסדר? את הבועות המיותרות עכשיו אני מבטל על ידי לחיצה על Ctrl Z במקלדת. אחרי שסיימנו לטפל במלל של התרגיל, והוספנו גם צורות אוטומטיות, הגיע הזמן לטפל ברקע של התרגיל. ורקע גם עשינו כמה וכמה פעמים על ידי הצבה של העכבר על מקום ריק בשקופית. עושים קליק ימני, אחר כך הולכים לעיצוב רקע, ובוחרים מילוי הדרגתי. אוקיי? במילוי הדרגתי אנחנו גם יכולים לבחור צבעים שונים. אוקיי? לדוגמה נצייר אובך שהיה לנו בימים האחרונים, בוודאי גם אצלכם ראיתם, היה לנו כמה ימים של חול ואחר כך גם קצת גשם בבוקר, בשבת אם אני לא טועה. אז הנה החול והאובך שעומדים לנו באוויר, והבועות האלה הקטנות, הטיפות הקטנות של המים. אוקיי? עד כאן טיפול ברקע. מי שלא עקב, תסתכלו עוד הפעם, קליק ימני כאן בצד, אחר כך עיצוב רקע. אוקיי? מקבלים סרגל נוסף בצד שמאל, ובעזרת סרגל הזה אנחנו מטפלים מה אנחנו רוצים, צבע מלא, או מילוי הדרגתי, או מרקם. אוקיי? רק צריך ללחוץ ולהסתכל מה יוצא. אפשר גם לעשות סגנון כזה. אוקיי? אחר כך, אחרי שעשינו הכל ובדקנו והחלטנו שהצורה של התרגיל מתאימה לנו, אנחנו יכולים לסמן את הכותרת. אוקיי? שימו לב, המסגרת של הכותרת מסומנת, והולכים ללחצן הנפשות. אוקיי? בלחצן הנפשות אנחנו מיד מקבלים כל מיני כוכבים ירוקים כאן על המסך. והכוכבים הירוקים האלה, חברים, אלה בדיוק האפקטים שאנחנו נשתמש בהם בתרגיל הראשון. שימו לב, כתוב לי פה מסתובב. אז אני סימנתי את הכותרת ולוחץ על אפקט מסתובב. אוקיי? אני חושב שגם אצלכם וגם אצלי עכשיו הכותרת הגיבה בהתאם לאפקט שבחרתי. וחשוב גם לציין שאחרי שהאפקט נתפס לאזור שבחרנו,
יש כאן ספרה אחת, זה המספור של האפקט, והיא הצטרפה לכאן למצגת, וכרגע מופיעה ליד הכותרת התייבשות. אחר כך מסמנים את הפסקה השנייה, את הטקסט של פסקה השנייה, וגם לכאן, לאזור הזה, אנחנו נלחץ על אפקט מסתובב. במקרה שהדברים כבר נעלמו אצלכם, כן? בואו נגיד שאתם עכשיו רואים מסך כזה, ואין לכם שם אפקט מסתובב. מה שצריך לעשות זה לסמן את הפסקה השנייה. אוקיי, שימו לב, הסרגל נשאר כמו שאנחנו רגילים לעבוד בוורד. יש לנו גזור, יש לנו פה גודל גופן, הדגשה וכל מיני דברים אחרים, צבעים. כדי להמשיך לעבוד עם ההנפשות, צריך ללחוץ על הלחצן הנפשות למעלה. אוקיי? כדי לעבור לסרגל אחר. סרגל הזה של הנפשות, תפקידו לספק לנו גם כלים של בחירת האפקט, גם תזמון, כאילו כמה זמן האפקט הזה נמשך, גם הסדר הפעולות של האפקט, איזה אפקט עובד אחרי מי. יש שם עוד הרבה מאוד פרטים קטנים שאנחנו נעבוד עליהם בהמשך בתרגילים הבאים. בינתיים אני רק בוחר באפקט מסתובב, וגם הפסקה השנייה מסתובבת. הפסקה האחרונה חביבה, פסקה שלישית, מסמן, וגם אותה אנחנו נסובב בעזרת אפקט מסתובב. אוקיי? שימו לב, זה כבר אפקט רביעי, ושתי השורות האלה מקבלות, כל שורה מקבלת פה מספר 4. פה אנחנו רואים בפסקה הזאת מספר 3, ופה 3 שורות מסתובבות ביחד, וזה אפקט מספר 2. לגבי הבועות היפות האלה, אפשר לסמן אותם אחת ולעשות להם אפקטים שונים. אני אסמן את כולם ביחד על ידי כך שאני מחזיק מקש קונטרול ולוחץ ומוסיף את הסימון. שימו לב, אפשר לראות שאני סימנתי את כל הבועות. דרך אחרת לסמן זה בעזרת העכבר, לתפוס אותן בדבר כזה. אוקיי? מי שנוח לו, שפשוט בעזרת העכבר יתפוס את כל הבועות בתוך מסגרת. ואיזה אפקט נעשה להם? לדוגמה, ניקח אפקט ניטור, כאילו נפילה כזאת וניטור. בסדר? בואו נראה את כל העבודה, את מה שעשינו על המסך, ואחרי זה אני אשחרר את המיקרופונים ואתם תוכלו לשאול את שאלות. נגדיל על מסך מלא, כאמור המסך מלא מאפשר לי לראות את כל האפקטים ואת כל הנפשות שעשינו. אוקיי? עכשיו המצגת מחכה ללחיצות שלי כדי להפעיל את האפקטים, וכל לחיצה על העכבר בלחצן שמאלי תעזור לי להביא אל תוך המצגת עוד חלקים חדשים של השקופית. לחיצה ראשונה מביאה כאמור את הכותרת. עכשיו לחיצה נוספת תביא את הפסקה הראשונה. פסקה שנייה. פסקה שלישית. ודבר אחרון זה בועות. אוקיי, עכשיו אחרי שבדקנו איך זה עובד, חברים, שאלה, אושר, שאלות? אושר, האם יש שאלות? ליאת, שאלות ליאת? אני רואה שהמיקרופון שלך מחובר. פביאנה, שאלות? מה אתה רואה? אני שואל למי יש שאלות לגבי מה שעשיתי. לא, אין לי. אין שאלות. אלכס, תשמע, אני מאוד מצטערת, אבל כרגע הייתי אצל הרופא של אבא שלי, אז אני לא הקשבתי. אוקיי. אם בסוף היום תוכל לשלוח את ההקלטה, שאני אוכל... כן, זה בעוד, אחרי שיעור בערך לוקח לי זמן של כשעה. באמת, הייתי כרגע אצל הרופא, אז לא הקשבתי. אין בעיה, טוב שהתחברת בכל זאת, ואחר כך תראי שידור חוזר. יופי, תודה רבה. ליאת, אין שאלות? לא, אין לי שאלות, אני פה יושבת. בסדר, בואו נמשיך. כדי לצאת משקופית ראשונה ולעבור לתרגיל הבא, אני צריך לעשות כמה לחיצות ככה, על ידי העכבר. נקטין את החלונות המיותרים שצריך להזיז אותם כדי שלא להפריע לכם לראות את מה שאני מציג על המסך. ועכשיו אנחנו עוברים, אחרי תרגיל 16, אנחנו עוברים לתרגיל אחר, לתרגיל מספר 17. הולכים לבית. בלחצן בית יש לחצן של שקופית חדשה. לוחצים כאן, ומביאים במקרה הזה שקופית ריקה. תרגיל 17 זה אחד התרגילים הקלים
אני חושב שאתם תסתדרו איתו בקלות, רק שיש שם טריק קטן שרציתי ללמד אתכם. תרגיל 17 מבוסס על תמונה וצורה אוטומטית שצריך לכתוב בתוכה, וזה מה שאנחנו נעשה. אנחנו הולכים להוסיף את התמונה על ידי הוספה. תמונה מקוונת. לוחצים כאן ורושמים שאנחנו רוצים לקבל מחשב. אנחנו לומדים מחשבים, אז גם התמונות אצלנו מתייחסות למחשבים. אוקיי, ניקח את התמונה של המחשב הישן. תראו איזה גודל היה פעם של מחשבים. מסך קטן ומחשב ענק. זה עוד המחשב שעבד עם הדיסקטות האלה שהיו דוחפים אותם לכאן לתוך החורים האלה. ועכשיו תראו את הטריק של התרגיל. צריך לצייר צורה כזאת של ענן. הולכים לבית, מחפשים בתוך צורות את הצורה של ענן. הנה ענן, אבל זה לא כזה כמו שרציתי. אולי יש לי מטה יותר יפה. לא צריך לפחד בשביל לדפדף. הנה כאן יש צורה של ענן. מציירים את הענן. מזיזים את הנקודה הצהובה לכאן. אוקיי, ועכשיו נרשום פה את הכיתוב של התרגיל. שמתם לב שאת הנקודה הצהובה הזזתי כמו בתרגילים הקודמים? אוקיי, כאילו המחשב עצמו, התמונה, כאילו חושבת, ובגלל זה יצא ענן. איך אפשר לכתוב פה בתוך צורה אוטומטית? יש כמה גישות. אפשר כמובן להביא תיבת טקסט. אוקיי? תיבת טקסט ולצייר כמו שציירנו בתרגיל מספר 16. אבל יש גם דרך יותר קלה. פשוט לוחצים על הענן ומתחילים לכתוב. שימו לב, כרגיל אני קודם כל מקליד ורק אחרי זה מתקן. מילה חיינו, במילה חיינו אנחנו היינו צריכים לסמן כאן ולהוציא יוד. הנה הפכה את חיינו לנוחים יותר. את הצורה של הענן אנחנו גם נעצב טיפה בצבעים של שמיים. הולכים למילוי הדרגתי. אוקיי? הוא עדיין זוכר את המילוי שהיה לנו בשקופית ראשונה של האובך של החמסין שהיה לנו בסוף שבוע. אנחנו נשנה את הצבע במקום צהוב לצבע כחול של שמיים. אוקיי? יש לנו שם עכשיו ערבוב של כחול וכחול עוד יותר כהה. אוקיי? עם כתם לבן. יופי, גם כאן אנחנו עושים עכשיו עיצוב של רקע. להזכירכם, עיצוב של רקע אנחנו מקבלים על ידי הזזה של העכבר למקום ריק בשקופית. עושים קליק ימני, עיצוב רקע. אחר כך הולכים למילוי הדרגתי או למרקם. בואו הפעם נלך למרקם. המרקם הזה של בועות, אני נעזרתי בו בתרגיל הזה כשצבענו את המילוי של הטיפות מים האלה, אבל אפשר גם לבחור משהו אחר. בואו ניקח צבע של אפור כזה כמו נייר עיתון. בחרתי, אוקיי? נבטל את הרקע מסביב לתמונה. הראיתי לכם את זה פעם, זה נמצא בכלי תמונה, לחצן הסר רקע, זה יבטל לי את הכתם הלבן הזה מסביב לתמונת מחשב. נרחיב פה טיפה את הנקודות החוצה כדי שלא לחתוך חלקים מהתמונה היפה שהוספנו מאינטרנט. נעשה לחיצה בצד כדי לבטל את הסגול, ושימו לב עכשיו המחשב הנקי בלי כתמים לבנים מסביב נמצא על הרקע. אוקיי? ולמעלה בו אני רוצה גם להדביק כותרת שזה תרגיל מספר 17. נלך להוספה, נביא כותרת על ידי לחצן וורדארט, נלחץ על כותרת ונרשום תרגיל 17. אוקיי? במגוון התרגילים שיש לנו בחוברת יש לנו תרגילים יפים ומגוונים, וכל תרגיל מביא אותנו לאיזושהי מטרה של שימוש נוח וידידותי בתוכנת פאורפוינט. לבנות שמתכוונות ללכת לכיוון של מזכירות, אני אוסיף ואני אגיד, אוקיי, ליאת ולידיה, התרגיל, דוגמה של תרגיל של התייבשות, התרגיל הזה הוא כבר ברמה של מבחן של משרד התמ"ת. כלומר, אם את יושבת בבית ואת עושה עכשיו את התרגיל התייבשות לבד מול המחשב, ואת רואה שאת מצליחה לעשות אותו תוך רבע שעה, 20 דקות,
ואת לא צריכה בשביל תרגיל כזה לדבר עם בנות, או להתקשר לאלכס, או לשאול את משה איך עושים, אוקיי, זה אומר שאת כבר בפאורפוינט, כלומר תוך כדי המכינה אני כבר הספקתי ללמד אותך את כל מה שאת צריכה לדעת בפאורפוינט בקורס של מזכירה רפואית או מזכירה משפטית. אוקיי? כלומר הרמה הזאת של תרגיל התייבשות זאת הרמה שמספיק טובה בשביל להיבחן בפאורפוינט במבחן חיצוני של משרד התמ"ת מכללה למינהל או באתגר או בעתיד, ולקבל ציון 100 במבחן. אוקיי? רק שתדעי לך שזה כבר ליגה. וואו. אוקיי? לא כמובן שאין סוף לשכלולים ולעוד טריקים שקיימים כאן, אבל זה כבר התרגיל הזה, אם את מצליחה לעשות אותו לבד ואת רואה ותזכרי אותו עד הלימודים שלך במכללה, כאשר קורונה תעבור. דרך אגב, לא סיפרתי לכם שבשבוע שעבר כבר פנו אלינו דרך קבוצת המנחים של המכללה למינהל, ואמרו לנו שהם גם כן מתחילים ללמד בצורה מקוונת. כלומר, מי שנרשם לקורס כזה או אחר, לדוגמה, אני יודע שליאת ולידיה נרשמו לאיזשהו קורס, ובגלל שהמכללה גם לא רוצה להישאר הרבה זמן בקיפאון כזה, הם קיבלו אישור כבר לקורס של הנהלת חשבונות להפעיל אותו דרך תוכנת זום, שמה שזה אומר, לדוגמה, אם ליאת רשומה לאיזשהו קורס והקורס אמור להתחיל והם קיבלו אישור, אז ליאת תקבל טלפון מהנציגים של המכללה והם יגידו לה, את יודעת מה גברת? כדי לא להמשיך יותר מדי זמן וכדי שתמשיכי לקבל כמובן הקצבה בגלל שהיא נרשמה לקורס של 16 שעות שבועיות, בואי תתחילי ללמוד בצורה מקוונת מרחוק, אוקיי? תתחילי להתחבר בשעות הערב למרצים שלנו של המכללה, לא יודע מי מלמד שם הנהלת חשבונות, כי זה הקורס הראשון שהפעילו. במתכונת הזאת זה קורס פיילוט שהם רוצים להפעיל דרך זום, וכדי להתחיל את הלימודים האלה, ברור שזה לא כמו לימודים בכיתה, אבל בכל זאת אנחנו לא יודעים כמה זמן הקורונה הזאת תימשך, ואנשים חיכו הרבה זמן לאישור של משרד התמ"ת ולאישור של ביטוח לאומי להתחיל ללמוד. אז אם מכללה תתקשר לליאת ותגיד לה, יאללה בואי שבוע הבא מתחילים ללמוד, ימים שני, שלישי, רביעי, מ-5 עד 9, אז באותה צורה כמו שהיא מתחברת אליי בבקרים, אז אותו דבר היא מתחברת בערב ומתחילים ללמוד בצורה מקוונת. בסדר? אוקיי. יופי פביאנה, את בפוקוס. כן, אני בפוקוס, אבל לא שמעתי עד עכשיו כלום, אני אשמע אחר כך. אני מסביר שגם המכללות שמלמדות במתכונת של משרד התמ"ת וקורסים של גמול השתלמות, גם הם לאט לאט מתחילים לקבל אישור ללמידה הזאת מרחוק. יפה מאוד. אוקיי? זה יפה מאוד כי התלמידים מחכים לקורסים האלה, בינתיים יש כאלה שהקצבה שלהם תקטן בצורה משמעותית. אז תחילה של קורס במסגרת של 16 שעות שבועיות תספק לאותו בן אדם קצבה מלאה כמו שהוא קיבל במהלך המכינה, שזה חשוב. עכשיו, אלכס, גלינה לא יכולה את אין בעיה, תרשמי לה אחר כך פשוט להיכנס לשידור חוזר ולראות את הסרטון. אוקיי, תגידי לה שאני גם קיבלתי ממנה שיעורי בית בשבוע שעבר, מה שהיא שלחה לי לגבי העברית, הכל בסדר, אין לי בעיה איתה. אוקיי, גלינה חרוצה. עכשיו אנחנו עוברים לתרגיל של תרשימי זרימה, ופה משה שים לב, התרגיל הזה הוא ספיישל בשבילך. תרשימי זרימה זה מה שעושים בקורסים של לוגיסטיקה, מנהלי עבודה, רכש, אוקיי, כל הקורסים האלה, שם יש באמת צורך בתרשימי זרימה. מה זה תרשימי זרימה? תרשים זרימה זה צורה ויזואלית, בצורה של צורות, כדי להציג תהליך כלשהו, או תהליך ייצור, או תהליך לוגי, פשוט בעזרת צורות מנסים לתאר סכמה של מעגל חשמלי אולי, או מעגל של תזרים של מים, תזרים כספים, כל מיני תהליכים כאלה בכלכלה ובתעשייה, אוקיי? פשוט בצורה ויזואלית כדי להציג את זה לקהל, או אחר כך פשוט לעבוד לפי תכנון כזה או אחר, אז באו והמצאו את התרשים זרימה. בואו תראו איך תרשים זרימה נראה בתרגיל של פאורפוינט. קודם כל הכותרת כמובן דרך הוספה, ואחר כך וורדארט. בוורדארט נלך לכותרת האדומה ונרשום תרשים זרימה. אוקיי, תיקון, אפשר לעשות קליק ימני, לראות שמחשב נותן לנו מילה נכונה, ללחוץ על המילה נכונה
הוא כתב לי חירשים, אני חשבתי שזה תו. בואו נלחץ על תו, תרשים זרימה. אוקיי, ואת הכותרת הזאת אנחנו מזיזים לכאן. מתחת לכותרת כזאת אנחנו אמורים להדביק תמונה של אנשים בעבודה, אז אנחנו הולכים להוספה, תמונה מקוונת, ואנחנו רושמים כאן בתיבה אנשים בעבודה. אוקיי, יצא לנו פה משהו. בואו ניקח את התמונה של הילדים היפים האלה. נסמן אותם, נלחץ על אוסף, ואפשר את התמונה הזאת להקטין ולשים כמו בתרגיל שיש לנו בספר. מעבירים את התמונה לכאן. לגבי תרשים זרימה, יש בתרשים זרימה כמה צורות שאנחנו אמורים לסדר אותם בסדר סכימטי כמו בדף, ואנחנו מתחילים עם מלבן עם פינות מעוגלות. בשביל זה הולכים להוספה, אחר כך מחפשים איפה יש לנו צורות, לוקחים צורה של מלבן, מציירים אותו כאן למעלה. אוקיי? מי שרוצה כבר תוך כדי תהליך יצירה לכתוב בפנים, יכול פשוט לעבור לאנגלית ולכתוב שאנחנו מתחילים את תרשימי זרימה על ידי כתיבה של סטארט בלחצן כניסה. מי שאחר כך ילמד את הדברים האלה בקורס מנהלי עבודה או לוגיסטיקה, יקבל הסבר על ידי מנחה של הקורס מה כל סימן מסמל. עכשיו אנחנו מגיעים לצורה של בורר מצבים, שהיא נראית בצורה כזאת, כמו עיגול עם X בפנים. הולכים להוספה של צורות, מגיעים לצורה הזאת ומציירים אותה כאן. זה הבורר מצבים. אוקיי? וכדי להראות שהתהליך שלנו מגיע מסטארט אל הלחצן הזה, אנחנו צריכים למתוח קו מהנקודה הזאת אל תוך העיגול. אוקיי? ועכשיו בן אדם שבא ואומר מה הדבר הזה, הוא רואה שאנחנו מתחילים מפה מסטארט ומגיעים לצורה כזאת. מתחת לדבר הזה יש לנו מלבן עם פינה חתוכה, הולכים להוספה, אחרי זה צורות, והגענו לצורה כזאת, מלבן שיש לו פינה חתוכה. מי שישקיע ויסתכל טוב טוב על המפרט הזה של צורות, בדיוק ימצא את מה שצריך לגבי התרגיל. אני אף פעם לא מוסיף בתרגילים דברים שלא קיימים, כדי לא להקשות על תלמידים. כלומר, רק דברים שאפשר למצוא אותם בקלות בתוך הצורות של התרגיל, זה מה שיש שם. פה בתוך צורה הזאת אנחנו רושמים A באנגלית. אוקיי? מי שנוח לו פשוט לוחץ וכותב בעזרת המקלדת. מי שרוצה להוסיף אל תוך התיבה כזאת צורת טקסט, הולך להוספה, אחרי זה תיבת טקסט, מצייר תיבת טקסט, ורושם את מה שהוא רוצה לרשום. פה אנחנו אמורים לכתוב 70. אם אתם לא רואים שהצורה לא נכנסת, פשוט למתוח את זה ככה בצורה כזאת, ללחוץ בצד, ו70 נשאר. אוקיי? אם יש לנו שם איפשהו צורה אחרת, אז הולכים עוד פעם להוספה, תיבת טקסט, מציירים, ורושמים את מה שהיה צריך להיות שם. אוקיי? כל מיני דברים כאלה, כל מיני נוסחאות. עכשיו, כדי לחבר את העיגול עם מלבן עם פינה חתוכה, אנחנו נעזר בקו שכרגע נראה כמו קו אלכסוני, אבל אם אנחנו לוחצים עליו ומושכים אותו, מותחים אותו מהנקודה אל הצורה, הקו הזה מתיישר והופך להיות קו אנכי לכל דבר. מתחת ל-A יש לנו צורה של מאוין, ומאוין אנחנו עדיין לא השתמשנו בו אף פעם. בואו נחפש אותו ביחד. הוא אמור להיות בתוך לחצן הוספה. הולכים להוספה, אחרי זה לצורות, הולכים לצורת המאוין. הנה כאן יש לנו צורה של מאוין, ומציירים אותה כאן. אוקיי? כאן בתוך המאוין אנחנו אמורים לכתוב תנאי לוגי, ש-A גדול מ-100. כדי לקבל סימן של גדול, אנחנו צריכים ללחוץ על Shift עם הסימן גדול מ-100. אוקיי? בצורה כזאת. ויש לנו פה עוד איזושהי צורה מיוחדת. אני אצייר אותה, אני אפילו לא יודע איך לתאר אותה במילים. זאת צורה שיש לה גל למטה ומלבן למעלה. בואו נחפש אותו, זאת צורה כזאת.
אוקיי? אז מטרה של התרגיל זה גם לתת לכם קצת המחשה של איך נראה מעגל לוגי של תרשימי זרימה, וגם יש פה כמה צורות שאנחנו עדיין אף פעם לא השתמשנו בהן. כאשר בסוף אנחנו נעצב את הרקע ונביא את האפקטים, אז בעצם כאן יש לנו מכלול עוד יותר גדול של כל הדברים, וכאמור התרגיל הזה הוא טוב להגשת פרויקט בקורסים מסוימים של משרד התמ"ת. נחבר את הצורות בצורה מעגלית. איך עושים את זה? נלך להוספה, אחרי זה צורות, נמצא מחבר מרפקי שעזר לנו בתרגיל של רובוטים, נלחץ עליו, מושכים את הקו מהנקודה הזאת אל תוך הצורה, עוזבים, הולכים ומביאים עוד פעם עוד מחבר מרפקי, מושכים אותו מהנקודה הזאת ימינה, עושים פינה למטה, עושים פינה וחוזרים אל תוך הצורה הזאת, והסיבוב הזה של המרובע הזה, זה בדיוק מה שקורה אצלנו כאן בספר, ונחבר את זה עכשיו בין A לתוך המעוין על ידי קו. התרגיל הזה כבר לא קל, התרגיל הזה הרבה יותר קשה מתרגילים הקודמים, בגלל זה אני שמרתי אותו לסוף. כאן אנחנו נמקם אות I באנגלית, נשים אותה פה, הנה. עכשיו נעבור לעיצובים. אוקיי, אפשר לעצב צורה אחר צורה, או אפשר לעצב את כולם ביחד על ידי סימון גלובלי של העכבר. מסמנים ככה, מושכים את העכבר, עושים צבע של קו. למי יש שם מטוס ליד? וואו. אוקיי, עכשיו כולם בשקט. עשינו קו בצבע שחור. יש גם דברים שקיבלו קו מיותר, נבטל אותו כאן. טוב שיהיה. צבע הרקע, מילוי, צבע. לחיצה, מילוי, צבע אחר. לחיצה, צבע מילוי, צבע אחר. לחיצה, מילוי, צבע אחר. כל אחד יבחר איזה צבעים שהוא רוצה, לא כל כך יוצא לי פה יפה, אבל בינתיים רק בשביל הדגמה זה מספיק טוב. פה אנחנו נקטין כלפי מטה, ונעשה רקע עכשיו לתרגיל. כותרת, הייתי רוצה לקבל אותה בצורה יותר גדולה, אז נסמן אותה. ונלך לגודל גופן, במקום 54 נעשה גודל 96. תמונה, נוריד אותה קצת כלפי מטה, נביא אותה לאמצע. לאמצע של הכותרת, כן? לא לאמצע של הדף. עוד תף עדיין לא נכנסה לתוך השקופית. ויש לנו פה עוד קטע טקסט קטן שצריך לכתוב מתחת לכותרת, מתחת לתמונה. נלך ללחצן הוספה, עושים תיבת טקסט, מציירים תיבת טקסט, ורושמים קלוד 70 נתונים. זה בעצם מפרט של מה שהתרשימי זרימה האלה עושים. קלוד 70 נתונים, לא לשכוח ללחוץ על Alt ו-Shift, לעבור לעברית. והדפס, יורדים לשורה חדשה, את המספר הסידורי של אלו הקטנים מ-100. אוקיי, זה מה שמעגל של תרשים זרימה הזה עושה, מסנן נתונים ומדפיס את אלה שקטנים מ-100. רקע של השקופית, חברים, הולכים לצד, עושים קליק ימני, עיצוב רקע. עיצוב רקע, הולכים למילוי הדרגתי. ניקח הפעם משהו אחר, אני כבר לא רוצה את הסגנון הזה של עובך. נלך למשהו ירוק. אוקיי, ונראה על מסך מלא. קודם לפני שנלך למסך מלא, בואו נעשה ביחד עוד כמה אפקטים. נסמן את הכותרת, נלך להנפשות. אוקיי, גם בשיעורי בית מי שיעשה על המחשב, תשתדלו לשלב את ההנפשות, זה מרענן, זה דבר חדש ויפה, אז תעשו את זה גם אתם. במקום מסתובב, בואו נלחץ הפעם על אפקט שנקרא גדל ומסתובב. אוקיי, בחרנו. אחר כך נלחץ על תמונה, גם כן נבחר את האפקט גדל ומסתובב. טקסט, סימון על הטקסט, מסמנים.
אוקיי? ולגבי תרשים זרימה, אנחנו נסמן אותו ככה את כולו, כי אני רוצה שכל הצורות יבואו במכה אחת. אחרי שסימנו, בואו ניקח את האפקט המסתובב שהשתמשנו בו בתרגילים הקודמים. אוקיי? עכשיו בואו נראה את כל העבודות שעשינו עד עכשיו. אם זה בתרגיל התייבשות, נפעיל על מסך מלא. זה צריך להזיז קצת. הפעלה על מסך מלא נעשית על ידי לחצן ניאגרה, הוא תמיד נמצא כאן, למטה. מי שיש לו בעיה במסך מבחינת גודל של שקופית, יוכל לכוון אותה על ידי פלוס ומינוס. תראו, עכשיו אני מקטין את השקופית, או מקרב אותה על ידי פלוס. כל אחד לפי הראייה שלו ולפי הנוחות שלו מול המחשב. אוקיי, לחיצה ראשונה, הביאה לנו את הכותרת. עכשיו התמונה, האפקט הוא אפקט גדל ומסתובב. למטה הטקסט הגיע עכשיו, ולחיצה נוספת מביאה את הסיבוב של תרשים זרימה. אוקיי? כרגע, שימו לב, יש לנו כבר 3 שקופיות כאן בתוך המצגת, ועכשיו אני רוצה ללמד אתכם עוד פרט חשוב מאוד, שיעזור לכם להדפיס את הדברים האלה בעת הצורך בדף אחד. כלומר, חבר'ה, שימו לב, עד עכשיו, כשכל פעם שאני הייתי הולך להדפיס לכם דברים במרכז אצלנו שם בשכונת י"א, הייתי שולח דף אחרי דף, וזה גם יוצא שכל דף תופס דף לבן שלם. בפאורפוינט יש אופציה יפה מאוד שמאפשרת לי להדפיס 3 שקופיות בדף אחד. תסתכלו איך זה עובד. אוקיי? ברגע שאני עשיתי עכשיו 3 שקופיות כאלה, 3 שקופיות יפות, אני יכול ללכת לקובץ, אוקיי? מחפש עכשיו את המילה הדפס, כאן, מילה הדפס, לוחץ עליה, ולא ממהר ישר לשלוח להדפסה, כי כרגע זה תופס דף שלם, אוקיי? אז כדי לכוון את המחשב ולהגיד לו שאני רוצה את 3 השקופיות האלה בדף אחד, אני צריך להיכנס לכאן, ולהגיד לו שאני רוצה להדפיס במקום שקופית בעמוד מלא, כאן באופציה הזאת, תסתכלו, הוא יכול לפי התמונה, הוא יכול 2 שקופיות בדף אחד בצורה כזאת. הוא יכול לעשות 3 שקופיות, כאן אתם רואים כתוב 3 שקופיות, ואז 3 נכנסות, וגם יש לי פה מקום לכתוב הערות. אוקיי? אם אני רוצה להוסיף פה הערות בשבילי, אז אני יכול לרשום אחר כך, אחרי שאני מדפיס, אני אקבל את כל התרגילים שלי בדף אחד, ופה אני רושם לדוגמה שלבים יחסית. אני גם יכול, אילו היה לי יותר שקופיות, הייתי יכול להגיע למצב של 4, כרגע יש פה 3 ומקום לעוד 1. אפשר גם להדפיס 6 שקופיות בדף אחד. הנה, תראו, הוא הקטין אותם עוד יותר, וכאן יש מקום לעוד 3, ואפילו למצב של 9, תסתכלו, אבל הוא מקטין אותם לפצפוניות כאלה קטנות. אוקיי? על הישגים או על להפך, על הפסדים. אתם יודעים עכשיו בתקופה הזאת הכלכלה היא לא בצמיחה מי יודע מה, אז אפשר גם להציג את הגרפים של כמה נדבקו, כמה החלימו וכל מיני דברים חמודים כאלה. אוקיי? אני אחזור על התהליך של הדפסה של 3 שקופיות בדף אחד. אז מה היה לנו כאן? יש לי פה 3 שקופיות, אוקיי? 3 שייכות לאותו קובץ. הנה כתוב לי פה PowerPoint, ויש לי פה שקופיות צהוב, ירוק ואפור. הולכים אל קובץ, אחר כך הולכים אל לחצן הדפס, אוקיי? ובמקום שקופית בעמוד אחד, כאן באופציה הזאת, יש לבחור 3 שקופיות.
מיד המחשב משנה את זה לדף אחד עם פסים, אוקיי? רק במצב של 3 שקופיות יש את הפסים האלה בצד, ומפה אם אנחנו באמת מעוניינים להדפיס את זה, אני נניח סופר כמה תלמידים יש בכיתה, אתם בדרך כלל הייתם 13, אז אני מסמן פה מספר עותקים 13 ולוחץ על הדפס. בצורה כזאת התרגיל הזה יצא ב13 העתקים, אבל רק 3 שקופיות ועל דף אחד. עכשיו אני מעוניין לשמוע מכם שאלות. זה אסור, שנה. אושר, שאלות? אנחנו מתאבלים על... אוקיי, הבנתי. משה, שאלות אולי? המיקרופון אצלך פתוח, הכל בסדר. לאטוש? לא, אין. את איתי? אוקיי, אז מה אני מבקש שתעשו בבית? את התרגיל של לוגיסטיקה לא צריך. אני אשמח לקבל מכם פתרון של תרגיל התייבשות ואולי משהו דומה לתרגיל 17. שני תרגילים האלה אני תכף שולח לכם בוואטסאפ. את השאלות בשל השעה השנייה כמובן אני מחכה לכם עכשיו לעבודה מעשית שלכם, תשלחו לי כרגיל שאלות ותהליך שלכם ובעיות, אני עונה לכם עכשיו בצורה פרטנית על כל הדברים. תצפו ממני לעדכון לגבי יום העצמאות ויום הזיכרון, אני ארשום לכם בדיוק מה קורה שם. מה זה המטוסים האלו? כן, יש מטוסים. שבוע טוב לכולם חברים, לא להתבייש לשאול אותי כמה שיותר שאלות. תרגיל בעברית יישלח בנפרד לדיאנה ולגלינה דרך וואטסאפ. תודה רבה לכם, ניפגש מחר כרגיל ב9, תהיו בריאים. יום טוב לכולם, ביי ביי. ביי ביי.